אישי נשיא המדינה ראובן ריבלין, יושב ראש האופוזיציה חבר הכנסת יצחק בוז'י הרצוג, השרה לאיכות הסביבה והאנרגיה של צרפת הגברת סיגולן רויאל, יושב ראש הסוכנות היהודית נתן שרנסקי, הראשון לציון הרב יצחק יוסף והרב הראשי לישראל הרב לאו, שרים, חברי כנסת, שגרירים, מנהיגים מצרפת ונציגים של האספה הלאומית, ראש עיריית ירושלים ניר ברקת, המוני בית ישראל, ומעל כולם אחינו ואחיותינו, אחיי ואחיותיי, בני משפחת השכול, הנה ראינו עכשיו מה גדול כאבכם, מה רב יגונכם. כשחיבקתי אתכם בפריז, אמרתי לכם שאני מכיר את כאבכם, כאבן של בנות זוג, כאבם של הורים, של בנים ובנות, של אחים ואחיות, שאיבדו את היקר להם מכל. וכך עם ישראל ומדינת ישראל כולה מחבקים אתכם באהבה ביום זה בו 4 קברים חדשים נכרו באדמת ירושלים. הם ישמשו כמקום מנוחתם האחרונה של פיליפ, של יואב, של יוהן ופרנסואה מישל, זיכרונם לברכה. 4 אנשים יקרים, ישרי דרך, אוהבי אדם. 4 אנשים שכמו הקורבנות האחרים מטולוז שטמונים פה, נרצחו אך ורק בשל היותם יהודים. חייהם נגדעו בהתקף של שנאה של מרצח שפל. אבל לא נכביר מילים על הרוצח הנקלה, וגם לא על הרוצחים האחרים שקטלו חפים מפשע נוספים על אדמת צרפת, שכן מעשיהם הם שמעידים על קנאותם הרצחנית. זאת הקנאות המורעלת של תנועות הטרור של האסלאם הקיצוני, שמחוללות מעשי זוועה ברחבי העולם. אני אומר שנים רבות ואומר זאת גם כאן היום. אלה אינם רק אויבי העם היהודי. אלה אויבי האנושות כולה. והגיע הזמן שכל בני התרבות יתאחדו ויעקרו אויבים אלה מתוכנו. שבתי אתמול מפריז,
השתתפתי בצעדה עם מנהיגים שבאו מרחבי העולם. אני חושב שרובם מבינים, או לפחות מתחילים להבין, שהטרור הזה של האסלאם הקיצוני מהווה איום ממשי ומוחשי על שלום העולם בו אנו חיים. ושם בפריז גם נוכחתי שוב בעוצמת הרוח ובחום הלב של קהילת יהודי צרפת, קהילה שתרמה תרומה עצומה לצרפת, ושהיא מחוברת בכל נימי נפשה לעם ישראל, לתורת ישראל ולארץ ישראל. זהו החוט המשולש שלעולם לא נותק, שהבטיח את קיומנו, ושהוא סוד של תקומתנו. ולכן במעמד זה ראוי שנתמקד ברוח הגדולה ששורה כאן, רוח ישראל שאומרת לעולם, לעולם לא תנצחו אותנו. סוד כוחו של עמנו הוא האחדות הפנימית, האמונה והערבות ההדדית שקושרת בין כולנו. זהו מקור העוצמה והחוסן שלנו, חוסנו של עם עתיק שגבר על כל מכשול ומיצר והצליח לקום מעפר. וברוך השם, הסתכלו סביבכם, כאן בהרי ירושלים. הנה היום יש לנו מדינה משלנו, מדינה פורחת ומתקדמת, מדינה שמפיצה אור גדול כמגדלור מוסרי לעולם, מדינה שלוקחת את גורלה בידיה. וצדק נשיאנו שאמר שיהודים זכאים להתגורר בארצות רבות וזכותם לחיות בהן בביטחון מלא. אבל אני מאמין שהם יודעים בעומק ליבם שיש להם ארץ אחת, מדינת ישראל, שהיא מולדתם ההיסטורית, שתקבל אותם תמיד בזרועות פתוחות, כבנים אהובים. היום, יותר מתמיד, ישראל היא הבית האמיתי של כולנו. וככל שנהיה רבים יותר ומאוחדים יותר בארצנו, כך נהיה חזקים יותר במדינתנו האחת והיחידה. וזוהי התקווה של העם היהודי כולו. תהא נשמתם של פיליפ, יואב, יוהן ופרנסואה מישל, צרורה בצרור החיים, בשגשוג עמנו ובבניין ארצנו ננוחם.